איך ספר אחד שכולו פייק הוביל יבשת שלמה לשרוף עשרות אלפי נשים בעודן בחיים. זה קרה באירופה במאה ה-15, כאשר נזיר קתולי בשם קרמר מפרסם ספר עם מסר פשוט. לפי קרמר, השטן יודע לקחת נשים מן היישוב ולהקנות להן תכונות של מכשפות. ומה עושות המכשפות האלה? הן לוכדות ילדים, מבשלות אותם בסיר ענק עד שהם הופכים לעיסה. את העיסה הזו הן מורחות על מקל של מטאטה, מה שהופך אותו לכלי תעופה, ועל המטאטה שלהם הן עפות, טסות כדי לבצע פשעים איומים ונוראים. והפייק הזה על המכשפות תופס עולם שלם ושולח אותו לציד מכשפות, תקופה שבה עוצרים עשרות אלפי נשים וחוקרים אותן בעינויים עד שהן מודות שהן מכשפות, ואז כמובן שורפים אותן בעודן בחיים. התודעה הכוזבת הזאת, שמתחילה מספר אחד, חלחלה כל כך עמוק לחברה האנושית, עד שלקח לה למעלה מ100 שנים להשתחרר מהשקר הזה.